שלום לכם, במסגרת הרעיון היומי, שיתוף פעולה בין הדרשה המקומית לאתר חי פה, היום קצת תרבות, שתי הצגות חדשות עולות בימים אלה בתיאטרון הצפון, ואנחנו רוצים לשמוע קצת על זה מגדי צדקה, מנכ"ל תיאטרון הצפון. שלום לך. שלום, ערב טוב לכולם. אז מהן שתי ההצגות האלה? בימים אלה יצאנו עם שתי הצגות מפתיעות ומרגשות, הייתי אומר. אחת מספרת את סיפורו המסעיר, הבלתי נשכח, שהייתי אומר, הפך מדינה שלמה, סיפורו של האופנובנק, כן. שלפני 30 שנה פרץ לתודעה שלנו, כאשר יצא למסע שודים מטורף, שערך 21 סניפי בנקים במשך שנתיים, כאשר כל המדינה טענתה מי זה יכול להיות, מי זה האיש הזה שמסתתר מאחורי קסדה. נכון. אנחנו לקחנו את הסיפור הזה והפכנו אותו לדרמה חברתית, קומית, כיפית, קופצנית, מדליקה, צעירה מאוד, שמספרת סיפור של חברה שלמה. למה דווקא האופנובנק? אני חושב שהסיפור הזה, כמה שהוא היה מסעיר, דרמטי, הייתי אומר אפילו כמעט מזעזע, את החברה, אפשר ללמוד ממנו הרבה מאוד עלינו, על עצמנו כבני אדם. תיאטרון עוסק בבני אדם. כן. ובני אדם, יש להם הרבה מאוד תכונות. אחת התכונות האלה, למשל, שנולדה אז, לפני 30 שנה, הייתה כמעט גילויי הערצה לשודד. בדיוק. ואת זה כדאי לבחון, להתבונן ולהסתכל ולשאול את עצמנו, מה גורם לנו פתאום להריץ שודד, או לחשוב שהוא רובין הוד, מה גורם לאדם נורמטיבי כמו שהוא היה, בין השירים מפונק, להפוך פתאום לשודד. זה שאלות שכדאי מאוד להתבונן עליהן, ללמוד מהן, ולהתרגש, לצחוק מהן. המחזמר מאוד מאוד מצחיק, ונוגע בחולי החברה. זה לא סתם מחזה, זה מחזמר. נכון, נכון. אנחנו שרים ומקפצים דרמה מדליקה שהייתה פה לפני 30 שנה. כן, טוב, היום אנליש עם מסכה וכסדה שמחסה את פניו, היו צועקים מי זה, מי זה, אבל זה עניין אחר. ובוא תפתיע אותנו בהצגה שנייה נוספת שאמרת. בימים אלה יצאנו עם הצגה חדשה, קומדיה ישראלית נפלאה, בכיכובו של אחד האנשים הכי מצחיקים במדינת ישראל, הקומיקאי יעקב כהן, הנפלא, בהצגה ברוך ג'מילי. ברוך ג'מילי, לא רבים יודעים, אבל מדובר באדם אמיתי שבאמת היה חי פה, לא סתם שלמה ארצי כתב אליו את השיר. ברוך ג'מילי הוא אדם פלמחניק שנשוי לשתי נשים, ובמקביל מנהל מלחמה על הזיכרון הקולקטיבי של כולנו. כן. כאשר מדינת ישראל דורשת ממנו למחוק את הכתובת המפורסמת בשער הגיא, שם הוא כתב ברוך ג'מילי פלמח 1948 פתח תקווה, כאשר הוא שרת בפלמח. וברוך יוצא למאבק נגד מדינת ישראל כדי שלא תמחוק את הזיכרון של הדור הענקים הזה, הדור המופלא הזה של הפלמחניקים שהקימו את מדינת ישראל. מבחינת ברוך ג'מילי, מחיקת הכתובת היא מחיקה של דור שלם. והקומדיה הזו מבוססת כולה על הסיפור האמיתי של ברוך ג'מילי, בתוספת בדיחות והומור אדיר של יעקב כהן, ורעמי צחוק אדירים מהקהל. הצגה מאוד ישראלית, מלווה בשירי הפלמח ושירי התקופה, יש בה גם נוסטלגיה, גם הומור, גם שורש מאוד עמוק של החברה הישראלית. כן. אנחנו מאוד מאוד גאים ושמחים על התגובה האדירה של הקהל לקומדיה ברוך ג'מילי. כן, ומאיפה הרעיון, דיברנו קודם על האופנובנק, מאיפה הרעיון על ברוך ג'מילי? ברוך ג'מילי, הרעיון על ברוך ג'מילי בא לי יום אחד, הסעתי את הבן שלי לאוניברסיטה העברית בירושלים, ובדרך חלפנו על פני הכתובת ברוך ג'מילי בשער הגיא האמיתית. כן. ביקרתי שם דרך אגב לא מזמן עם צוות החדשות של אולפן כאן 11, יצאו איתנו. כן. למסע בעקבות ברוך ג'מילי. mm-hmm. ואתה רואה שם את הכתובת, אתה מבין שהיה שם בן אדם אמיתי, אמיתי. כן. ואז יצאתי לחקירה על מאיפה, מי היה בן אדם, מה הסיפור שלו. פתאום התגלה לי קומדיה אדירה על אדם שהעיז לחיות עם שני נשים. זה לא בדיחה. כולנו יודעים שלחיות עם אישה אחת זה לא פשוט, אז תראה לך עם שתיים. עם שתיים, כן. ולחם את מלחמתו. טוב, תגיד, מה אנחנו למדים על תיאטרון הצפון, שפעם הולך להיות תיאטרון רפרטוארי לכל דבר ועניין?
כן, תיאטרון הצפון בעצם הפך להיות לאולם הבית של התיאטרון העברי, שהוא תיאטרון רפרטוארי יוצר, שיצר פה בשנים האחרונות את ההצגות אולי הכי מעניינות שנוצרו פה, בעשר השנים האחרונות, ביניהם את הקומדיה האדירה שוקו וניל, שמספרת על בחורה אתיופית שרוצה לזכור לעצמה דירה ברמת אביב, ואיך אומרים, עכשיו שיהיה לה בהצלחה. התיאטרון הזה יצר את הקומדיה הנפלאה זוג משמיים, על חרדי שבוחר לגור בדירת רווקים תל אביבית ביחד עם זוג תל אביבי, וככה בעצם נוצר מפגש אדיר בין חרדי לחילוני, והגיע הזמן שמה שנקרא שחילונים חרדי ירבץ, כמו שאנחנו אומרים. תיאטרון הבית אגב זה אומר רק הפקות של התיאטרון העברי, או שגם הפקות של תיאטרון אחרים? לא, כל תיאטרות ישראל כולם מופיעים אצלנו בתיאטרון הצפון, החל מהבימה הקאמרי בית לסין גשר, באר שבע, וחלה בהצגות התיאטרון העברי כמובן, בדיוק כמו שאנחנו מתארחים עם ההצגות שלנו בכל רחבי ישראל, מקריית שמונה ועד אילת. תיאטרון הצפון הוא בעצם הפך למרכז תרבות אזורי מרשים ומשמח לב. יש לנו גם הופעות מוזיקה אדירות של מיטב אומני ישראל. כל הכרטיסים לכל ארבעת ההופעות האלה נמכרו באופן גורף ומרשים ביותר, סולד אאוט היסטרי. בנוסף פתחנו גם את הקולנוע צפון, בעצם חידשנו את בית העם שהפך להיות מחדש קולנוע אזורי, רק סרטי איכות, רק סרטים טובים, מוזיקה, תיאטרון, בידור וקולנוע, הכל קורה בתוך תיאטרון הצפון היום. אז הנה אמרנו קצת תרבות לערב, גדי צדקה, מנכ"ל תיאטרון הצפון, תודה רבה לך. תודה לך יקירי, כל טוב. תודה, אנחנו סיימנו, נהיה פה גם מחר במסגרת הרעיון היומי, שיתוף פעולה בין הנדשה המקומית לאתר חי פה, להתראות.